דיוויד, אחי, אתה לא מאמין, עוטף עזה על אמת. יש בום עם טילים כבר 20 דקות רצוף טילים. יעני, עוטף עזה. Good morning, my friend. Keep yourself safe. Be careful. יש פה מלחמה, אנחנו שרמוטה על הראש לנו, מסיבה במלחמה יעני. אבל אנחנו בסדר, מצאנו איזה כפל קרקע להתחבא בו בינתיים. כן, יש פה מחבלים, יראו, פוצצו רכבים, בלגן. אני חי, איפה אתה נבו? אני פה מאחורי איזה שיח.